אז ברוכים הבאים כולם, אני תום מארטיק סטודיו, ואיתי כאן היום בבוקר מירי לשנטלי, הסופרת והמאיירת המופלאה והמוכשרת, שחלקכם מכירים, כבר מישהי כאן אמרה שהייתה אפילו בבית הספר שלה, וזה עוד יותר מרגש ומשמח. היום אנחנו נעשה שיעור קצר וכיפי עם מירי, היא תדגים לכם כמה דברים ממש ממש נחמדים, אז תהיו מוכנים עם דפים ועקרונות וצבעים. תוך כדי תדגים, אתם תוכלו לשאול את השאלות, אם אתם יכולים בסוף, זה הכי יעזור, שלא יהיה הצפה כזה של שאלות, וגם מירי אצלנו מלמדת את הקורס חיות מצוירות, וזה קורס מקסים, שמלמדים שם עוד המון המון שיטות של ציור, ואני מעבירה את הבמה למירי. שלום לכולם, רואים אותי עכשיו? בגדול, אני רואה אותך. רואים. אוקיי. אז שלום לכולם, לי קוראים מירי לשם פלי, ואני סופרת ומאיירת, ואני מאוד מאוד אוהבת טבע. מי שמכיר את הספרים שלי, כמו פצפון טבע, או הלילה הגדול של לונלון, או ספרים נוספים על טבע, אז כבר בטח יודע שאני אוהבת חיות וטבע. ואני מקווה שיש לך, שאתם נהנים מהחופש, ושאתם רוצים גם זמן לצייר או ליצור או לעשות כל מיני דברים שאתם אוהבים. אני זוכרת שכשאני הייתי ילדה, מה שממש ככה תמיד חיכיתי לחופש הגדול, בשביל שיהיה לי זמן לעשות את הדברים שאני אוהבת, שזה לטייל בטבע. ביום חמישי הזה יום הולדת, אני מחכה תמיד, ביום חמישי הזה יום הולדת שלי. איזה כיף, מזל טוב. אז תמיד אהבתי לצייר הרבה בחופש, לקרוא ספרים, לעשות את כל הדברים שאני אוהבת, שהאמת שכל הדברים האלה לא השתנו עד היום, זה עדיין הדברים שאני הכי אוהבת בעולם. אני רוצה להראות לכם משהו. רגע, יש לי פה מחברת, כן, רואים אותה? זאת לא סתם מחברת, זאת מחברת ציורים שעשיתי בה פרויקט ציור, אתגר ציור באינסטגרם בערך לפני שנה. החלטתי לצייר במשך 100 ימים ברצף כל יום חיה אחרת. מי שרוצה יכול גם להיכנס לאינסטגרם שלי ולראות שם את כל 100 החיות. אני אראה לכם פה במחברת הזאת כמה מהחיות האלה. הכל ציירתי בעפרונות צבעוניים. מה? אתם מצליחים לראות? ציירתי זה. כן, כל יום ציירתי חיה שעושה פרצוף מצחיק. אוקיי, אז אנחנו לא נעבור על כל המאה, כי זה ייקח לנו את כל הסדנה בערך. בואו נעשה לכם איזה דפדוף מהיר ככה, שתראו כל מיני מלא מלא חיות מצחיקות שעושות פרצופים מצחיקים. זה היה נורא נורא כיף לעשות את הפרויקט הזה, ותוך כדי הפרויקט גם למדתי עוד מלא דברים חדשים על כל מיני חיות ואיך מציירים אותם. רואים ו... במסך את כל מה? המאיות שסיירת. נכון, נכון, יש פוסטר שבו שמתי את כל המאה, אבל בטח זה נורא נורא קטן, אתם לא צריכים ממש לראות כל חיי, אבל... מירי, אני שנייה עוצרת אותך, מירי, אני בטעות רק שמתי אותך הוסט במקום אותי, אז תחליפי אותי בחזרה רגע להוסט לשנייה, תעשי לי על השם שלי. איך אני עושה את זה? מכה שימני על השם שלי, את רואה את השם שלי ברשימה, או על השלוש נקודות של הפרצוף שלי? את רואה שלוש נקודות? שלוש נקודות, כן, ואז... הוסט, יש משהו עם הוסט שם? בטעות אני פשוט העברתי את זה אלייך, ואני צריכה לאשר את מי שצריך להיכנס. וואלה, אני לא רואה... בסדר, הנה, עכשיו תנסי לאשר את זה רגע, הנה, בסדר, בסדר, שים את זה, בסדר. זהו, הצלחת? כן, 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 אוקיי. תודה. סליחה. מעולה. ובואו נעבור לתרגיל. אוקיי, אז... כן.
כן, אז בעצם מה שאני רוצה לעשות איתכם היום, התרגיל שאנחנו נעשה, הוא יהיה קשור קצת לפרויקט הזה שהראיתי לכם, כי אנחנו נצייר פרצופים של חיות, ובעצם יותר ספציפי, אנחנו נצייר פרצופים של חתולים היום. ומה שאני אלמד אתכם זה איזשהו תרגיל ממש ממש כיפי, שבעזרתו, היום אנחנו נעשה את פרצופים של חתולים, אבל בעצם באותו עיקרון, באותו תרגיל שתלמדו היום, אתם תוכלו לעשות אחר כך עוד עם מלא מלא חיות אחרות, כל חיה שבא לכם לצייר. אז אני עכשיו אעביר את המצלמה. רגע. הנה, רואים? כן. יופי, מעולה. טוב, אז בואו נראה מה אנחנו הולכים לעשות. אז כמו שאמרתי, אתם צריכים שיהיה לכם... ואני כבר הכנתי את הדבר הזה. בעצם לקחתי דף והפכתי אותו לטבלה. סימנתי בו, אתם יכולים כמובן, אני עשיתי עם טוש, אבל אפשר עם עיפרון, זה בכלל לא משנה. הרעיון הוא לחלק את הדף לארבעה חלקים, קו אחד כזה באמצע הדף, ואז עוד שני קווים. ומה שאנחנו הולכים לעשות בדף הזה, זה כמו מאגר או בנק של איברים, כי הדרך שאני מאוד מאוד מאמינה בה, שמאוד עוזרת לצייר, זה לפרק לגורמים. לא ישר, אם אני ישר אסתכל על הפרצוף של החתול ולהגיד, איך אני מציירת אותו, ממה אני מתחילה? אז אנחנו נפרק את זה לכל מיני חלקים, וכל חלק מתייחס בהתחלה בפני עצמו. הדבר השני שהכנתי לתרגיל שלנו, זה תמונות של חתולים. אז יש לי פה תמונות, של חתולים שאנחנו תכף נסתכל כל פעם בתמונה אחרת של חתולים חמודים. אתם רואים שהם מסוגים שונים והם עושים פרצופים שונים, וככה נוכל... מה? לעשות מיוט לכולם כדי שלא, זה לא, זה עושה לנו מסך שחור פתאום כשמישהו מדבר. אין בעיה, זה עכשיו עשיתי. אין בעיה, תודה. אוקיי, עכשיו שומעים אותי? בסדר. טוב, אז בואו נתחיל עם הטבלה שלנו, ואנחנו מתחילים עם העיניים. אז המטרה שלנו היא לצייר כמה סוגים של זוגות עיניים של חתולים. בבקשה, לא ל... כולם לעבור למיוט כרגע, כי אחרת זה מקפיץ כל פעם מישהו אחר. אז בבקשה, כולכם תבדקו בסדר, תבדקו כולם שאתם על מיוט. ואנחנו בהמשך הסדנה, אתם תוכלו לשאול שאלות, אבל לא כרגע, כי כרגע זה מפריע להדגמה. אוקיי, אז למשל, נסתכל על החתול הזה, ואני מסתכלת בעיקר על צורת העיניים. אוקיי? ואני רוצה לצייר אותה. אני לוקחת עיפרון, ואני אראה לכם את זה ככה מקרוב. תנסו לראות את הצורה. עכשיו, מי שקצת קשה לו, אז מה שאני גם ממליצה, למשל, בקורס תמיד, זה לחפש למה הצורה הזאת דומה. אוקיי? אם הצורה נראית קצת מסובכת של העיניים, נגיד, אז למה היא דומה? היא דומה, נגיד, לאליפסה או לעיגול. אז קודם מציירים את הצורה שזה דומה לה, ואז... הנה, אני אתחיל למשל. נעשה את ה... ככה אליפסה, ואז אני מוסיפה דברים שאני רואה, הנה שני השפיצים האלה למשל,
אז זה בעצם כמו לעשות, אפשר להתחיל מעיגול, ולהוסיף לו שפיץ קטן למעלה ולמטה, והנה קיבלנו את הצורה של העין. עכשיו בואו נסתכל גם על האישון. האישון אצל החתול הזה נמצא בחלק העליון, אוקיי? והנה יש לי כבר זוג עיניים אחד. יש לי כבר זוג עיניים אחד. בבקשה כולם נשאר במיוט כרגע. עכשיו אני רוצה לראות משהו אחר. שוב, אני מסתכל רק על העיניים כרגע. למשל פה אני רואה חתול שיוצא מעיניים. אז זה נותן לי רעיון לעוד משהו שאפשר. במקום עיניים פתוחות אפשר עיניים עצומות. ואז זה נראה משהו כזה. אוקיי? עכשיו זה גם נותן לי רעיון שאפילו שאני לא רואה אותו באחד התמונות האלה, שאני יכולה לעשות חתול קורץ. איך? בעצם אני מערבבת, אני לוקחת עין אחת עצומה ועין אחת פתוחה, וזה יצא לי כמו קריצה. אז בואו נעשה למשל עין אחת כזאת כמו מקודם, והעין השנייה תהיה עצומה. זה יאפשר לי לעשות אחר כך למשל חתול קורץ. עכשיו אני רוצה לראות האם יש עוד סוגים של עיניים כשנראים אחרת. למשל, אני רואה שאצל החתול הזה העיניים שלו צרות יותר מהעיניים שראינו קודם. אז בואו נעשה דוגמה אחת של עיניים יותר צרות. רגע, אני מסתכלת עליו. אוקיי, זה נראה משהו כזה. אוקיי. נראה אם יש פה עוד רעיון למשהו שלא עשינו. עוד דבר שיש אצל חתולים, זה ש... הנה, למשל שראות את זה פה. אתם רואים, האישון שלהם הוא גומיש נורא, הוא יכול להיות מאוד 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 גדול ועגול, והוא יכול להיות ממש פס שר, לפי כמות האור שיש... במקום שבו נמצא החתול. אז אני יכולה לעשות למשל חתול אחד כמו זה, שהעיניים שלו ככה די עגולות והאישון שלו מאוד גדול, תופס חלק גדול בעין. אוקיי, אז ככה אתם רואים, כבר יש לי 5 סוגים שונים של עיניים, ואפשר גם להמשיך ולהמשיך, אבל בואו נעבור לעמודה הבאה, שהיא אף ופה. אפשר גם להפריד, לעשות רק אפים ורק פיות, אבל אצל חתול זה נורא מחובר. יש חיות שהייתי עושה את זה לחוד, אבל אצל חתולים אפשר בהחלט לראות את זה כמשהו אחד. ובואו נראה אם אנחנו רואים סוגים שונים של אף ופה בתמונות שיש לנו פה. אז למשל, תראו את החתול החמוד הזה, זה ממש נראה כמו איזה חיוך הפה שלו. אוקיי? אז בואו ננסה לעשות את זה שוב. למי שקצת מתקשה, תנסו לדמיין את זה כצורות, צורות הנדסיות. אז למשל, האף מאוד מזכיר לי את הצורה משולש. אז אני אתחיל פשוט מלצייר משולש. אוקיי? ואני יכולה לראות ש... בשני הצדדים יש את הנחיריים, ככה, פשוט 2 עיגולים. מהשפיץ של המשולש יורד קו קטן, שזה בעצם כבר החלק של הפה, והפה, במקרה הזה, דומה לחצי עיגול. אוקיי? אבל אני יכולה גם לראות שיש פה את הלשון ומשני הצדדים של האזורים יותר כהים, יש פה שיניים. הנה עשיתי סוג אחד של אף פה. בואו נראה סוג אחר. למשל אצל החמוד הזה האף שלו יותר, הוא גם כן סוג של משולש אבל קצת יותר רחב כזה.
הפה שלו סגור, והוא בעצם נראה ככה. אוקיי? שלושה קווים, קו ועוד שניים. בואו נראה חתולים אחרים. למשל, החתול הזה. אוקיי? אז האף די דומה. ושוב, האפים הם משולשים. לפה הרבה יותר קטן. כזה דבר, אולי אפילו טיפה נעגל. פה יש פה מגניב, חתול שאולי הוא מפהק. אבל זה נראה קצת כאילו הוא צוחק. אני אנסה לצייר אותו. הצורה, אם אני רוצה לנסות לדמיין את זה כצורה, זה קצת דומה ל... זה כמו אפיפון כזה, צורה שנקראת מקבילית, אני חושבת. כזה דבר. אבל עגול למטה. אוקיי, אז יש לנו את החמוד הזה, ונראה לי שזה יספיק כרגע, אפשר כמובן להמשיך ולהמשיך. אנחנו עוברים לאוזניים, בואו ננסה להסתכל קצת על האוזניים, ולראות שיש צורות שונות של אוזניים, יש יותר מחודדות, יש יותר עגולות, אוקיי? אז בואו נעשה לנו כמה סוגי אוזניים. נתחיל זה למשל. אוזניים האלה הן גם מאוד גדולות, גם מאוד מחודדות, וממש, אם שוב תחשוב על צורות, זה מאוד דומה. לשולש. אוקיי, נראה חתול למשל זה, האוזניים שלו יותר מעוגלות. פחות ארוכות. אפשר לראות את החתול החמוד הזה. אוזניים שלו ממש עגולות. עוד יש לנו פה ממש ביצים. ממש מחודד. אוקיי. אז הנה יש לנו גם סוגים של אוזניים. הדבר הבא והאחרון זה צורת הפנים. כלומר המסגרת שמסביב לפרצוף היא גם שונה מחתול לחתול. אם תסתכלו למשל על שני אלה, איך הצורה הכללית של הפרצוף שלהם ממש ממש שונה. הצורה של החתול הזה זה ממש דומה לאליפסה לרוחב. זה מה ש... זאת הצורה. לעומת זאת, אצל החתול הזה יש פה ממש מחודד, ממש דומה למשולש. גם די רזה, פנים רזות. מזכיר קצת מחומש. אוקיי, ויש חתולים שפרצוף שלהם מעוגל יותר. זה למשל יותר דומה לעיגול. ו...
ובואו נעשה עוד צורה אחת, נגיד זה, זה, יש פה שילוב, יש פה אליפסה, אבל הסנטר יותר מחודד. בבקשה. אז הנה, תסתכלו, יש לנו ממש טבלה מלאה עם כל מיני סוגי עיניים, אפים, פיות, אוזניים ומסגרת של צורת הפנים. ובעצם, אז מה שזה יאפשר לנו זה לא לצייר פרצוף אחד, זה לצייר מירי, אנחנו רגע לא שומעים אותה. אוקיי, אז עכשיו תסתכלו שוב על ה... טבלה שאתם יכולים להניח אותה ככה בצד, ובדף החדש אתם מציירים, אבל הפעם הרבה יותר בגדול, בסדר? אנחנו נתחיל מהעמודה הזאת, נבחר צורת פרצוף, אוקיי? אני נגיד אקח את האחרונה, אבל אני אצייר אותה בגדול הפעם. אז אני מתחילה ככה, זה, כמו שאמר לכם, זה אליפסה עם... סנטר יותר מחודד, זו הצורה שבחרתי, אתם כמובן יכולים לבחור צורה אחרת, אתם יכולים לעשות ביחד איתי, אבל לבחור צורות ודברים אחרים, אני רק מדגימה, עכשיו אני אסתכל על כל האוזניים, איזה אוזניים בא לי, אני אקח נגיד את האוזניים האלה, שהן קצת שפיציות כאלה, וכמובן גם מאוד משפיע הגודל שאני בוחרת לעשות. את אותה צורת אוזניים, אני יכולה לעשות אותם כאוזניים קטנות, אני יכולה לעשות אותם כאוזניים ענקיות, וזה כל פעם ייתן תוצאה אחרת לגמרי. לגבי כל דבר, כן? גם העיניים, גם הזה. בואו נראה, אולי נלך על החתול הקורץ, מה אתם אומרים? זה יהיה מגניב. אז אני לוקחת עין אחת, פשוט מעתיקה מהטבלה את מה שבא לי. אוקיי, בואו נבחר איזה אף ופה בא לי לעשות. אני אבחר את זה. כל אחד יכול לבחור מה שבא לו, וגם תחשבו כמה אתם רוצים לעשות את זה, גדול או קטן. ואיפה אתם שמים את זה בפרצוף? למטה מאוד, באמצע, למעלה, כל דבר כזה משנה כל הפרצוף של החתול. אוקיי, אני יכולה להסיף קצת שערות פה, ואני עוברת לשלב של הצביעה, יש לי פה המון אפרונות צבעוניים, יש לכם צבעים אחרים, זה בסדר, אפשר עם טושים, אפשר... אני רואה שהאף שלו ורוד, יש לו קצת ורוד באוזניים ובלשון, אפשר עם הכתום לעשות לו קצת סים, אוקיי, אפשר כמובן להמשיך את זה ולעבור עוד שכבה ועוד שכבה וכל שכבה להוסיף עוד פרטים
ועוד צבעים. כמה שבא לכם. עוד דבר ששכחתי, חתול השפם. בואו נוסיף לו. שערות שפם. איך שכחנו. והנה קיבלנו פרצוף ממש ממש חמוד של חתול. אבל מה הכי כיף? שבעזרת, אם אני חוזרת לטבלה שלי, אני יכולה עכשיו להתחיל מהתחלה ולצייר חתול אחר לגמרי. ממש רק בעזרת כל מה שפשוט לבחור דברים אחרים, לעשות עכשיו עם האליפסה ועם אוזניים כאלה ועם עיניים כאלה וכו' וכו'. אני יכולה לצייר פה עשרות חתולים שונים, שזה הדבר המגניב ביותר בתרגיל הזה. וכמו שאמרתי לכם, זה לא נגמר רק בחתולים, אתם יכולים את אותו תרגיל בדיוק לעשות עם ארנבים, עם דובים, עם כלבים, עם ציפורים, עם כל חיה שאתם אוהבים. אוקיי, רגע. אוקיי. איזה מהמם, מירי, וואי, זה היה מהמם, ממש יפה. אני באמת בקווה שנהנתם, שלמדתם ככה משהו חדש, בתרגיל מגניב של לפרק לגורמים, ואז אפשר לחבר במלא מלא צורות, וזה דרך אגב אותו דבר אפשר לעשות גם עם פרצופים של אנשים, לאו דווקא עם חיות, ולעשות כל מיני הבאות. קיצור אין סוף למה שאפשר לעשות עם הטבלאות האלה. זה משהו נורא כיפי, ואני מאוד ממליצה לכם לנסות. אז זהו, אז אנחנו כאילו סיימנו את הסדנה הקצרה הזאת, אבל מי שזה עשה לו חשק לצייר חיות, אני ממש מזמינה אתכם לקורס שלי, ששם יש ממש ממש המון המון תרגילים, שבניתי את זה באופן מדורג, שלב אחרי שלב, 13 שיעורים, שברגע שאתם נרשמים לקורס, אז הם אצלכם, ואתם יכולים לראות אותם בקצב שלכם, לעשות ביום אחד שני שיעורים, או לעשות שיעור אחד במשך 5 ימים, כל אחד בקצב שלו, זה מה שכיף בקורס כזה שהוא קורס דיגיטלי, הוא אצלכם במחשב, או, ואתם יכולים להסתכל בו כמה שאתם רוצים, ויש לנו הטבה מיוחדת, רק למי שהיה היום בסדנה. אני רוצה לתת לכם קוד קופון. קוד קופון זה אומר שמי שרוצה לרכוש את הקורס, אתם תוכלו, אולי תום, תשים לנו קישור לקורס, קודם כל קישור לקורס עצמו בצ'אט, בנוסף להנחה שקיימת כרגע באתר, אני נותנת לכם קוד מיוחד שייתן לכם עוד 15% הנחה רק לכם. לכל מי שאוהב לצייר חיות ורוצה לנצל את חופשת הקיץ, באמת ללמוד מלא תרגילים ולהשתפר בציור חיות ביחד איתי שלב שלב. הקוד קופון הוא מירי סאמר, מי שרוצה לכתוב, אני חושבת שגם תום שמה לכם את זה בצ'אט. מירי סאמר זה M-I-R-I, ואז קו תחתון, ואז המילה סאמר, S-U-M-M-E-R, ברגע שאתם מקלידים את הקוד קופון הזה בתוך השורה של הקופונים באתר, אז זה ייתן לכם עוד 15% הנחה. נשמח שנראה אולי נעשו קצת דברים שיראו לנו, ואנחנו נשמח לראות, אם אתם רוצים להציג מה שעשיתם, אז זה יכול להיות ממש נכון. כן, וואי, אני ממש ממש אשמח לראות את החתולים שלכם, אתם יכולים לשים ככה ביד המצלמה. מישהו עושה חתול ורוצה להראות? אני מה זה סקרנית לראות. בוא נראה. או את הטבלה שעשיתם, זה גם מגניב. יואו, מישהי פה גזרה אפילו. יואו, איזה מדליק. וואי, מדליק. יואו. וואי, מהמם, מהמם, ממש. איזה תותחים, כל הכבוד לכם, ממש.
תודה שבאתם. מירי? כן? אני לא יודע כל כך לכתוב באנגלית. הקוד חייב להיות באנגלית? זה רק הקוד, זה רק קוד להכניס את זה. גם ככה כדי לקנות את הקורס צריך מבוגר. אז צריך את הקוד להכניס כדי לרכוש את הקורס בהנחה כפולה עם המחיר שהוא היום. עוד הנחה, אתה רק לכם שאתם הייתם היום בקייטנה שלנו. בסדר, אבל הוא כתוב לכם בצ'אט, אתם יכולים גם לסמן את זה ולעשות העתק, הדבק, יש כל מיני דרכים. אבל איזה חתול, יואו, איזה טבלאות, איזה יופי. מה החתול שלך אומר שם, בתל, מה כתוב? תסביר. וואי. אנחנו לא שומעים, רגע. אוקיי, עכשיו מה? בא לי עוגת גבינה. בא לי עוגת גבינה? מה שהוא אומר? כן. בהשראת קרמל. מדהים, מדהים, גדול. מי עוד רוצה להראות לי את החתול שיצא לו? איזה יופי. הנה מי. יואו, וואי, אתם אלופים. יפה ממש. אלופים, איזה שירן וגבע. מגניב, איזה יופי. גבע, נראה לי היית איתי אתמול בסדנה בבית אריאלה? כן, הייתי. וואלה. כיף לראות אותך שיעור. אני אספר לכם שמחר יש לנו עוד שיעור, וגם מחרתיים, וגם יום אחרי מחרתיים. כל השבועיים הקרובים יש לנו מלא מלא שיעורים כיפיים עם המרצות שלנו, כמו מירי המדהימה, ולמירי יהיה עוד שיעור בשבוע הבא אחרי צהריים. מחר יש לנו גזרי נייר, שאתם לא תמינו איזה מגניב זה יוצא, מחברים דברים, זה ממש מגניב וקל מאוד. אם כן, אז כדאי ממש לראות באותו אימייל שקיבלתם, יש את הלינקים לכל הזומים, והיה לנו ממש ממש כיף. אם יש למישהו שאלות למירי, בזמן עכשיו, יש לכם כמה דקות אחרונות. כן, מי שרוצה יכול עכשיו לפתוח את ה... לעשות אנמיוט, ואם אתם רוצים להגיד משהו, לשאול משהו. לי יש שאלה. כן. מה מספר הטלפון שלך? מספר הטלפון שלי? מי שרוצה ליצור קשר עם מירי, יכול גם לצוב להודעה פה, או לצוב לנו באתר, ואנחנו נעביר לה את הכל, אנחנו לא נפרטים את הטלפון שלך. תודה רבה, מירי. תודה רבה, יאללה. תודה מאוד. איזה כיף, תודה. תודה רבה על הכל. איזה כיף. תודה רבה. תודה. אם יש למישהו עוד שאלה, אז יש לכם הזדמנות לשאול את מירי. אם לא, אז אנחנו נסיים להיום. ומי שרוצה... יש לי שאלה. כן. כן. יהיה עוד זום של חיות. אני עושה עוד אחד בשבוע הבא. בשעה 5. עוד תרגיל מגניב שקשור לציור חיות, זה יהיה רק באחר הצהריים בשעה 5, ב-22? אני לא זוכרת. אל תראו את זה ברשימה של כל הזומים שאני ממליצה לעשות את כולם, כי כל אחד זה משהו אחר עם מרצה אחרת, ומי שרוצה לפגוש אותי שוב, אז שבוע הבא אני... אשמח לראות אתכם שוב עם תרגילים אחרים על חיות. איזה כיף. אז מירי היא ברגע, אני אגיד לכם בדיוק מתי. מירי היא ב-22 בחודש, בסדר? ב-22 לשמיני ב-5 בערב. יש לזה גם לינק בעצם באימייל. תודה רבה לכם, היה לנו ממש כיף. אוקיי, תודה לכולם. שמחתי לראות אתכם. ביי. אימייל בחזרה, ונתראה. ביי חמודים. ביי. יפי זיקי. אוי, זה מקסים. את רואה מירי, יש שם זיקי. תראה עוד פעם. וואו. טוב, אמרתי לך כבר אתמול שאתה אלוף. יאללה, אני סוגרת את המפגש ואנחנו... ביי ביי. ביי ביי, תודה מירי. ביי ביי.